בשם השם נעשה ונצליח. יש לנו גמרא במסכת ברכות, דף ל"ב. גמרא שם אומרת שבא אליהו הנביא בטענה לקדוש ברוך הוא, ואלמלא מקרא מפורש, חז"ל מלמדים אותנו שבכלל לא היינו יכולים לומר אותו, ולא היה חס ושלום עמידה לעם ישראל. ושם כבר אומרת אליהו הטיח דברים כלפי מעלה, שנאמר ואתה הסיבות את ליבם אחורנית. ובאמת הקדוש ברוך הוא הודה לו. וגם משה רבנו בא לקדוש ברוך הוא, אמר לו ודי זהב, הזהב שנתת להם, הם שגרם להם לעשות את מעשה העגל. ושם משלו משל לאבא שנתן לבן שלו מלא דברים, ונתן לו כיס של זהב ושם אותו ליד בית של נשים לא כשרות. ומה יעשה הנער ולא יחטא? אז טוב, זה ודאי סנגוריה גדולה עלינו. בנוסף לכך, הגמרא אומרת במסכת ברכות, יש לנו גם גמרא בבבא מציעא, אמר רבי אלעזר מיום שחרב בית המקדש ננעלו שערי תפילה, ושערי דמעה לא ננעלו. ועוד ממרה, מיום שחרב בית המקדש נפסקה חומת ברזל בינינו לבין אבינו שבשמיים. ויש לנו גמרא במסכת סוטה, סוף מסכת סוטה, שם הגמרא מעריכה כל צדיק שנפטר לקח איתו עוד משהו. בקיצור השאירו אותנו בלי כלום. ובנוסף לזה כתוב שעקבתא דמשיחא בעוונות הרבים אנחנו נרד לשער הנון, רחמנא ליצלן, השער הנמוך ביותר, מקום של הטומאה, ואנחנו עדים לזה היום לצערנו כמה וכמה ירידות אנחנו נמצאים. יש לנו שיעור שאנחנו קראנו לו בשם הישרדות, ועל זה בעצם אני רוצה קצת לגוע. יש אפשרות לבן אדם לכאורה לנסות להתחזק, והוא גם כן יורד עוד יותר. למשל, כשקוראים סיפורי צדיקים, איך היו אותם אנשים הקדושים, לקדושים אשר בארץ המה, איזה עבודת השם הייתה להם, איזה עבודת המידות הייתה להם, איזה אהבת ישראל הייתה להם, איזה עבודת הצדקה הייתה להם. בקיצור, קוראים עליהם דברים מופלאים, על פרישות, על צדקות, שמירת עיניים, ועוד כהנה וכהנה רבות, ואז אתה הולך יותר ונחמץ בקרבך, בעוונות הרבים, במרכאות אני משתמש בלשון, איזה קליפה אתה, איזה מסכן אתה, איזה פגום אתה, איזה כלום אתה. ולצערנו, זה נותן להרבה אנשים לגיטימציה ללכת ולרדת. עינינו רואות ולא זר, יש ירידה פילי פלאים, גם בעולם התורה, בחורי ישיבות, נשירה אדירה, ובעוונות הרבים כניסה וחדירה של כל מיני גורמים זרים לעולם התורה, שמה נפרט ומה נאמר, בכל מכל כל. כל זה נותן את אותותיו, ונותן לנו להבין שבעצם אנחנו רק הולכים ומתקטנים. מאידך גיסא, לכאורה יש את הסנגוריה, שאם לא ברא יצר הרע, והקדוש ברוך הוא לכאורה בידו לטהר אותנו, אז במילא יש לנו איזו עמידה ליום הדין. אבל עדיין אנחנו צריכים קצת התערותא דלתתא. אני רוצה להביא מהרב דסלר, לפני שאני אתחיל את השיעור, תראו את לשון חז"ל רק, שנבין מה אנחנו נמצאים, ואז נסביר את הדברים. עכשיו אנו נמצאים בדור עקבתא דמשיחא, גלות השכינה שולטת בכל העולם, ולדאבוננו גם בלבבנו, הכל ירדו לחיי העולם הזה. הכל גסות וחיצוניות, שקר וצביעות, חסר גם שמץ משהו של אמת ושל פנימיות. הרי במצב כזה ברור שסדרי החלקים שבבריאה עומדים להשתנות. וכבר הגיע לעולם בחינת הרחמים הגדולים. איזה רחמים? של 3 המקראות האלה שאליהו הנביא פנה לקדוש ברוך הוא, שמשה רבנו פנה לקדוש ברוך הוא ללמד עלינו סנגוריה. והם נתעוררו על ידי תפילת משה ואליהו. אבל מובן שצריך על כל פנים מיעוטא דמיעוטא דנקודת התערותא דלתתא, גם מצידנו, דהיינו תשובה. לכל הפחות בחינת תשובה של שיטת רבי יהושע, שהקדוש ברוך הוא מעמיד עליהם מלך קשה כאמן, והם חוזרים, או חס ושלום איסורים, או כל מיני דברים דומים. יש שאלה ששואלים את הרב לוגסי, קורא לזה לחלק הזה, השם ירחם על נשמתנו דור התמורות. שם יש שאלה לבן אדם ששואל על ייאוש. אז הוא כותב כך, לשאלתך שאינך מתייאש מאוד לאחר היותך חוטא ושונה הרבה פעמים, בפרט בעניינים שבקדושה, ואתה אלא מבין שאנשים שיש להם נפילות מכל מיני סיבות, אז בן אדם כזה גם אם יתפלל, גם אם ילך ללמוד תורה וכולי, מה הוא ירגיש? הוא ירגיש שהוא אפס, וירגיש שחס ושלום הוא רשע ושהקדוש ברוך הוא שונא אותו. אז הוא כותב לו תשובה כזאת, אומר לו, סיבת ייאושך מפני שאינך רואה את הנקודות הטובות והמוצלחות שבך.
וכמו כן, בעניין זה שאינך נכשל בו, תתבונן. הלא בעבר היית נכשל ונכשל ללא ניצחונות. מדוע אם כן תתעלם זה עתה מתקופה שאינך מנצח. ואין שום איסור להתעודד מהצלחות ומהסעתא דשמיא שאנחנו רואים לפעמים, והגם שנכשלים ולא נגמלנו מן החטא לגמרי. תקשיבו טוב. וסיפר לי תלמיד חכם חשוב מגדולי המשגיחים בירושלים, שפעם בא אחד לסטפלר, זכר צדיק וקדוש לברכה, ואמר לו, רבנו, אני נכשל הרבה. שאל אותו הרב, האם גם לפעמים אתה מנצח? ענה אותו אחד, אבל אני נכשל הרבה. שאל אותו הרב שוב, אבל לפעמים אתה מנצח? ענה לו שוב אותו אחד, רבי, יש לי כישלונות רבים. חזר הרב בשלישית ושאל אותו, בכל זאת, תענה לי, לפעמים אתה מנצח? אז הבין התלמיד את שאלת הרב וענה, אמת, לפעמים אני מנצח. אמר לו הסטייפלר, אם כן, לך בכוחך זה, לך בניצחונות אלו המועטים, מהם תתעודד ותשאב כוח להאמין שבסופו של דבר תנצח. צריך לתפוס פה מה נאמר. אדם, ברוך השם, שרוצה לחזור לבורא עולם בתשובה, אז יש לו רצונות רבים. יש אנשים שחושבים שהם רוצים להיות מקובלים, ויש אנשים רוצים להיות חסידים, ויש אנשים, כל אחד רוצה להיות משהו. להבין את המושג חסיד, מספרים על הנועם אלימלך, שהוא עבד עבודה קשה ונמרצת על אהבת ישראל. ואחרי שהוא קיבל על עצמו נדודים, יצא למרחקים, קיבל על עצמו גלות, אחרי שעבד עבודה על התיקון הזה, לאהוב את עם ישראל, כמו שהוא קיבל מרבו המגיד ממזריץ', שאמר לו שצריך לאהוב את הרשע שבישראל, כמו שצריך לאהוב את הצדיק שבישראל. זאת אומרת, אין דבר כזה לא לאהוב יהודי. והמגיד ממזריץ' נתן לו את האות הזאת, והנועם אלימלך יצא לדרך, קיבל על עצמו גלות, בדרך חזרה לעיר, הוא רואה מרכבה מזנקת מהעיר, והוא שומע, צריך לעזור לאלעזר, לאליעזר, צריך לעזור לו, חייב להציל אותו לחיים. וזה היה הבן שלו. הוא שמע את זה, וכל כולו התחיל לרעוד. הבן שלו במצב כל כך קשה, המרכבה כבר טסה, אין את מי לשאול. מה עושים? מיד רצים וממהרים לבית, ואז כשהוא מגיע לבית, הוא רואה שזה לא הבן שלו, שזה הבן של אחד בעיר שהיה בלן, שהיה אחראי על המקוואות. ואז ככה היה לו טיפת הנחה. ברגע שהיה לו טיפת הנחה, פתאום הוא שפט את עצמו ואמר לעצמו, אני, שהלכתי לנדודים ועבדתי על עצמי שיהיה לי אהבת ישראל, אני יכול חס ושלום להמעיט בערכו של הבן של אותו אחד, אותו בלן. והעיקר שאני בא לי נקודת הנחה מזה שהבן שלי בחיים, סימן שעדיין אין בי אהבת ישראל. אם הצלחתי להבדיל בין הילד שלי לילד אחר, והכאב שלי הוא פחות על מישהו אחר שימות, סימן שכל הנדודים שלי היו לשווא. חזר חזרה לגלות. לא נכנס לבית, חזר חזרה לגלות לתקן את עצמו. יש אומרים, שראו אותו בבית המדרש, שלא היה מניח תפילים של רבנו תם כמה ימים. התפלאו. איך הנועם אלימלך לא יניח תפילים של רבנו תם? זה פלא. אבל מי יכול לשאול אותו למה? מי יכול להתקרב לרב בכלל? חלפו כמה ימים, וראו את הרב מניח בשנית. אז הרב הסביר את דבריו, אמר להם, תראו, מרן כותב שאדם שמניח תפילים דרבנו תם צריך שיהיה חסיד וכו'. והיות ואני נכשלתי באהבת ישראל, אז אני לא יכול לקרוא לעצמי חסיד, ממילא אני גם לא יכול להניח תפילין דרבנו תם. זה העבודה שלנו. רבי זושה, העבודות שהוא היה נמצא בהן זה העבודה שלנו. בבא סאלי עליו השלום זה העבודה שלנו. הרב שרעבי, זכר צדיקים קדושים לברכה, זה העבודה שלנו. אנחנו יכולים לקרוא סיפורי צדיקים, ויכולים לחלום ולהתפלל, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי. בסדר. אבל מי היה בניסיונות של הדור הזה? מי היה במקומות שאנחנו נמצאים? אנחנו הגענו למצב שצריך להתעודד. זה מה שאמרתי היום. זה נקרא הישרדות. אנחנו מסתכלים על הצלחות. כשאנחנו מסתכלים על הצלחות, מה כבר מצפים מאיתנו? הרי מה זה שער הנון? שער הנון זה המקום הכי נמוך שיכול להיות בעולם. הכי נמוך. המקום של הטומאה הכי גדולה בעולם. יש מישהו היום שיכול להגיד מה הולך ברחובות? השם ישמור ויציל. מה שהולך בבתים, מה שקורה מאיתנו בגזרת העליון, שחז"ל מכנים, בן קם באביו, בת קמה באמה, כלה בחמותה, נערי פני זקנים ילבינו, דברים קשים, שבורא עולם סגר את שערי תפילה, שבורא עולם שם מסך ברזל בינינו לבינו, שיגיעו ימים קשים שפחד מהם הבעל שם טוב ואמר, ירא אני מאוד מאותם ימים שיהיה אסתר בתוך אסתר.
זה לא פחד פחדים, אנחנו נמצאים בתוך כל זה. אז מה יעשה יהודי בשביל להתעודד? אדם צריך להבין שמה שאמר למשל פה הסטייפלר לאותו אחד, שלא אדם ישמע את זה ויגיד, טוב, אמרו, זה אמת לאמיתה. אתה צריך להסתכל, כמו שכתוב פה, לעשות קצת התערותא דלתתא. לא ביקשו מאיתנו יותר, העולם, כמו שכותב הרב דסלר, פלא פלאים. העולם ירד למקום של שקר וצביעות, והשם ישמור ויציל איפה שאנחנו נמצאים. אז צריך להכיר, כשאדם מכיר את המקום שהוא נמצא. אז פעם נתנו על זה משל. אדם שאומרים לו בוא תשחה, נותנים לו בריכה של בוץ, כמה הוא יכול לשחות? וגם אם הוא יצליח לשחות, כמה כוחות הוא צריך להוציא בשביל כל חתירה וחתירה, ואיזה מהירות, אפילו לא של צו. זה המצב שלנו. מצב כזה נפול, מצב כזה ירוד, ואנחנו מצפים לנסות להידמות לאותם גדולי העולם. אז בן אדם צריך להבין, אם הוא כבר מבין שהוא הגיע לדרגה שלהם, אז חוץ מאשפוז בבית חולים לחולי נפש, הוא לא יכול להיות באף מקום, כי אין מציאות כזאת. אין מציאות, זה לא אותו עולם, זה לא אותה מציאות. אלא, יש דבר אחר. הרב דסלר מביא בשם הרב קרלינר, זכר צדיק לברכה, אומר כך, אהוביי ואחיי, תאמינו לי, והוא מלא בכל הספרים, ככה הוא כותב בלשונו, אשר מה שהיו צריכים הצדיקים הראשונים להשיג בכמה ימים וחודשים, אפשר כעת לתקן בשעה אחת. מחמת שכעת העולם הוא יותר בשפלות, וחס הקדוש ברוך הוא על עולמו, הוא מוריד קדושתו למטה. פירוש שבמצב של שפלות נותנים ניסיונות יותר קלים בבחירה. כמה שנראה לנו שאנחנו במצב יותר קשה, הקדוש ברוך הוא לכאורה נותן לנו ניסיונות יותר קלים, אפילו שאנחנו מבינים מה זה הניסיונות הקלים. והבחירה הטובה קלה יותר כידוע. ואם כן, רק נקודה אחת נדרשת מאיתנו. וכל שכן מחבורה שלמה של בני תורה, שבנקב חודו של מחט ממש דק שבדק, אם הוא רק נקב מפולש מעבר לעבר, אפשר לזכות בעושר רוחני עצום, חלק דור ודורות ממש, מה שאין לשער כלל מראש. צריך לתפוס מה שנאמר פה. מה זאת אומרת שבא ומשכנע אותי עכשיו לומר שמעשה קטן יחשב כמעשה גדול של דורות ראשונים? זה לא ממרה ראשונה. גם האריזל כשפנה למערכו, לפני בקירוב ל-500 שנה, אמר לו אם היינו באותו הדור היינו גדולים מן התנאים. רבי נחמן מברסלב אומר שבן אדם יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא 1000 שנה מתוך נחת. ויום אחד מתוך ניסיונות, 1000 שנה של עבודת השם מתוך נחת, לא תשווה ליום אחד שיש לבן אדם ניסיון. תראו עד כמה בורא עולם מסתכל על הרצון שלנו ולא על ההצלחות שלנו. לכן כמה פעמים אני אומר לבני אדם חוזרים בתשובה, אני בא אומר לאנשים דברים פשוטים, 3 תפילות ביום כמו שצריך. גם את זה הם קשה להשיג, אנחנו רואים את זה, שאנשים להתפלל 3 תפילות שלכאורה, אתה מסתכל אחורנית לפני 20, 30, 40 שנה, אנשים הכי פשוטים שבעולם, אנשים הכי פשוטים שבעולם, בשבילם בית כנסת זה היה א' ב' של החיים. לא להגיע לתפילת שחרית בהתחלת התפילה, לא להתפלל מנחה, לא להתפלל ערבית, זה בכלל הייתה שאלה. זה היו דברים הכי פשוטים. תארו לכם שהיינו באים לסבתות שלנו, או לאמא של הסבתות, ואומרים לסבתא, את בת העולם הבא. הייתה צוחקת. למה? הספרים כל כך מלאים בעבודת השם, לבוא ולהגיד לבן אדם סתם בקלות, אתה בן העולם הבא? הייתה שואלת אותך למה, אומר לה, יש לך כיסוי ראש. תארו לכם היום מה זה לאישה, לבוא ולשכנע אותה לחסות את ראשה. כמה צריך? כמה הפרש היה פעם בין חילוני לילדתי? גם מבחינת הלבוש. היום זה פשוט, בעוונות הרבים פשוט תאומה רבה, מרחק אדיר. תראו איזה לבוש שיש היום, תראו איזה פריצות נוראה שיש היום. אנחנו רואים את זה כמפורש, כמו שכתוב בחז"ל, חוצפה יסגה, חוצפה תלך ותעלה מעלה מעלה, לא יהיה כבוד. אפילו רואים חרדים, שבני משפחה חילונים מגיעים, מינימום של כבוד, אתה נכנס למקום שיש אנשי דת, אתה רואה נשים מגיעות רחמן על אצלן. איך? לא מכבדים קצת את המקום, בתי כנסיות, כותל היום אפשר ללכת. קברי צדיקים, שהם יסלח לעם ישראל. אבל רואים עד איפה הירידה שלנו. אז אם אדם היה מתבונן ומכיר בקושי, והיה באמת מעריך את עצמו, ברוך השם, משתבח שמו לעד. כמו שאמרנו שבוע שעבר, אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו. מה זה אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו? השתבח שמו לעד. מה יפה ירושתנו כשמה? משכימים ומעריבים לבתי כנסיות, בתי מדרשות. היום לבוא ליהודי לשכנע אותו להניח תפילין. אתה אומר לא, יש לי 5 דקות.
3 דקות. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. אתה אומר לו מה אחרי זה? קדש והיה. שמע ישראל, השם אלוקיכם אמת תוריד את התפילין. מרגיש את זה עליו, השם מרהם כאילו טונה על הראש שלו. מה קרה? דבר כל כך פשוט. אנחנו שומעים על הגמרא, שומעים על חפץ חיים, שומעים על צדיקים שהיו הולכים כל הימים תפילין על הראש. היום בן אדם גומר תפילת שחרית, עוד דקה תפילין על הראש, הוא עומד להתפוצץ. צ'יק צ'ק רוצה להחליף, יאללה מי שרוצה רבנו תם, מחליף מהר, הכל מהר, רק שיגמר. מאיפה זה בא? זה ירידת הדורות. אז אדם היום שמתפלל, כמה צריך להגיד תודה לבורא עולם? אדם היום שלא מדבר בבית כנסת, הוא חידוש בעולם, אתם יודעים מה זה? אדם היום שלא מדבר בבית כנסת הוא חידוש. רואים כמה אנשים מדברים, דבר שלכאורה פשוט. סיפרתי פעם, התארח אצלנו איזה תלמיד חכם מבוגר, והוא עולה ממרוקו. היה יום שבת קודש, והוא כמובן מהראשונים בבית הכנסת, והוא מחכה, מתחילים קורבנות. אז כמובן מתחילים ותתפלל חנה, אלוקינו ואלוקי אבותינו, ואחרי זה קורבנות, וזהו מקומן של זבחין, ומגיעים יהודה בן תימה אומר, ורבי חנניה רוצים להגיד קדיש, אין 10. עכשיו זה שכונה שכולם, ברוך השם, מעוטרי זקן, וכולם חופשי בית המדרש, ורובם ככולם זה אברכים, והוא מחכה, עוד הוא הגיע, אין קדיש על ישראל, מתחילים עוד ולמונה כי טוב, ומנגנים, ומגיעים השם מלך, השם מלך, ועדיין אין מניין. ואחרי זה ממשיכים, להמלצה מזמור לדוד, השמיים מספרים, ועוד מזמור, ועוד מזמור, ועוד מזמור, ועוד מזמור, וכבר מגיעים, כמעט כבר מגיעים לברוך שאמר, וזה כמעט חצי שעה, קצת יותר אפילו מחצי שעה מהתחלת התפילה. זאת אומרת, אם נתחיל ב7:30, זה 8:05. ואז כבר יש מניין. וכשאתה עומד אחרי זה תפילת עמידה, כשאתה פותח את העיניים, פתאום אתה רואה כל הבית כנסת מתמלא. אתה אומר, איזה קוסמות יש פה. סגרתי את העיניים, היו 12 איש, פתחתי את העיניים, נהיו 30. אז חיבדתי אותו לדברי תורה. אמר, במרוקו לא היה ילד אחד קטן, לא מבוגר, לא היה ילד אחד קטן, שלא היה בבית הכנסת מי ותתפלל חנה. ואז התחיל לדבר דברי מוסר נוקבים, שיגיעו בזמן לתפילה וכו'. מה שפעם ילד קטן היה עושה, היום בן אדם שלומד תורה לא מסוגל לעשות. זה לא שיעור לקטרק חס ושלום, זה שיעור ללמד אותנו קודם כל באיזה מצב קשה אנחנו נמצאים. העולם ירד בעוונות הרבים למקומות הכי נמוכים. וכשאדם מנסה לעבוד את בורא העולם ולא עולה בידו, אז כמו שאנחנו רואים, צריך להסתכל על ההצלחות. פעם אמרנו בדרך משל, אשתו של לוט, כשברחו מסדום, אמרו לה לא להסתכל אחורנית. הסתכלה אחורנית, נהפכה לנציב מלח. דבר נוסף קשה שאנחנו חווים בדור שלנו, חז"ל מלמדים אותנו שכל מה שנעשה בעולם הוא בגדר טבע שבעצם אנחנו קוראים לו נס. זאת אומרת, אם ניקח את המלחמה האחרונה או את המבצע האחרון, נפלו עלינו, כמו שהם אומרים, 1,500 טילים. 1,500 טילים, הנזק שהם גרמו, זה לא ישוער ולא יתואר, אין דבר כזה בעולם. אין דבר כזה, אם זה לא נס, אז אין דבר כזה בעולם. רק, כמו שכותב רבי נחמן, דרכם של רשעים לחסות את הנס בטבע. מה זה אומר? איך מכסים נס בטבע? אומרים צעל פעל, כיפת ברזל ירתה. אין אף פעם לא נשמע משהו שבעצם הוא משקף משהו פלאי, שמשהו נעשה מן השמיים, שברוך השם כך וברוך השם כך. דרכם של רשעים לחסות את הניסים בטבע. דרכם של צדיקים להלביש את הנס בטבע, זה ההבדל. זאת אומרת, אם ניקח דוגמה נפלאה, רבי חנינא בן דוסא, מספרת הגמרא, שהוא ראה את ביתו בערב שבת עצובה. אז הוא שאל אותה, ביתי, למה את עצובה? אז היא אמרה לו, אבא, אני התבלבלתי, במקום לשים שמן, שמתי חומץ והדלקתי אותו, ומסתמה כנראה החומץ הזה מיד יכבה. אז הוא אומר לה, ביתי, את לא צריכה להיות עצובה. מי שאמר לשמן שידלק, הוא יגיד גם לחומץ שידלק. ממילא באמת החומץ הזה דלק עד למוצאי שבת. אנחנו, בואו ניקח את זה למושגים של היום, בן אדם נכנס לתחנת דלק, והיה צינור של גריז. הוא לא שם לב, במקום לשים דלק, שם גריז. בן אדם אומר, וואו,
הכנסתי גריז לתוך התק דלק. בא אבא שלו, אומר לו, בן שלי, מה קרה? למה אתה עצור? אומר לו, אבא, הלך המנוע, אני יודע מה יקרה עכשיו. שמתי גריז. אמר לו, בן, מי שאמר לאוטו שייסע על דלק, הוא יגיד לאוטו שייסע על גריז. זה שייך בימינו. זה לא שייך בימינו. למה? כי אנחנו מאמינים בדלק. רבי חנינה, לא היה לו הבדל בין שמן לבין חומץ, בין דלק לבין גריז או בין סולר. הוא אמר דבר אחד, מי גורם לעולם לפעול? הקדוש ברוך הוא. רק הקדוש ברוך הוא ילביש את העולם כדרך הלבושים, כמו שאנחנו מתלבשים, כדי שהטבע יתנהג על פיו. אבל באמת, הכל בידיים של השם. אז אצלהם, הטבע הוא היה נס כלפינו. אצל הרשעים, הנס הוא טבע. אין בורא עולם חס ושלום. ואנחנו בדור, שאנחנו יודעים את זה, שכמעט אפשר לומר, לא שומעים את המושגים, בעזרת השם ננצח, בעזרת השם ניצחנו, וכו' וכו'. אין מושגים כאלה, לכן חז"ל ובני דורנו כותבים מפורש שהמינים והאפיקורסים, השם ישמור ויציל, דרכם להרחיק את האדם מהשם. איך? על ידי קירור באמונה, לא יותר מזה. להראות שמאיפה שבאה העוצמה זה מאיתנו, עד כדי כך שמכניסים לאנשים חרדות, כמו למשל רופא. רופא מכניס חרדה. איך רופא מכניס חרדה? בא אליו חולה, הרופא צריך להבחן לו את המחלה ולעזור לו בתרופה. מה אומר לו הרופא? אם יש לו חס ושלום מחלה מסוכנת, הוא גם קובע לו כמה זמן הוא יחיה. זה הטוב שבו רופאים לגיהנום. אתה הפכת להיות בורא עולם, אתה מחליט לבן אדם את אורך החיים. היו כבר מקרים שרופאים אמרו לחולים שהם ימותו, החולה נשאר בריא והרופא מת לפניו. אבל מתי שמשהו מעבר לשכלים שלנו, שגם רופא רואה שהוא יבחן את החולה, שחד ושלום יקרה לו את הדברים הרעים שהוא ניבא לו וכו', ואותו בן אדם מתחזק באמונה, ואז קרה משהו מיוחד, אז גם אותו אחד פום, פולט מהפה, נס. אז אנחנו גם בדור של הסתרה כזאת, שקשה לנו לקבל את האמונה, כי ברחוב שולט בעוונות הרבים השקר, שולט התאוות ממון, שולט הניאוף, שולטים דברים רעים. מעבר לזאת, הזכרנו, מי שרוצה קצת להבין אותי יותר, ילך פה לנתיב הלמד שם, יראה את כל האנטנות הגדולות האלה ויבין שכל הלוויינים וכל השידורים מהעולם, אצל כל אחד ואחד במכשיר המסכן הקטן הזה שהוא בר מינן שיש בו טומאה בלי סוף, המכשירים האלה משדרים דרך האוויר. ומה לשון הרע שמדברים אנשים מטמא את האוויר? על אחת כמה וכמה הדברים האלה. אז בן אדם נמצא כל הזמן רובץ בעוונות הרבים בתוך דברים שחז"ל מכנים אותם, השם ישמור ויציל, חילותיו של הסמך מם. זה כל המרעין בישין האלה חוסמים את האדם. מסבירים על רבותינו כמו אביי ורבא ועוד צדיקים, אמוראים וכו', שהיו לומדים בערים. למה? מפני שהאוויר בערים הוא נקי. בבית יכול להיות שהבאתי פועל שיעבוד, אולי לא שילמתי לו בזמן, אולי הוא שם קצת יותר צבע ולא שילמתי לו, יכול להיות שיש קצת גזל. טיפ-טיפה של בעיה קטנה כזאת יכולה כבר לגרום לשיבוש בתשדורת בינינו לבין הקדוש ברוך הוא בהבנת התורה, בלימוד התורה, עד כדי כך. אז הם היו יוצאים לבחוץ ששם הכל נקי מגזל. אצל הנועם אלימלך, בשביל ללמוד בסידור, הוא לא יכל לקרוא בסידור שחד ושלום מסתכל בו פעם אחת בן אדם רשע. הוא יחדיר בו את הטומאה. אם בן אדם חלילה למשל חיבר ספרי חידושים על התורה, וחד ושלום הוא בעל עבירה, הוא מחדיר טומאה בספרים, אסור ללמוד בהם. דברים מבהילים. אנחנו שייכים בדקדוקים האלה. אנחנו יכולים להרגיש עם הרבי יעקב אבוחצירא, שמספרים פעם בדירה, בקומה למעלה הייתה אישה מהלכת, היא הכינה אוכל לרבי יעקב ובעל הבית וכו', ורבי יעקב לא רצה לאכול. אז אמר לו רבנו, אמר לו, לא, אשתך עכשיו לא בזמן טהרה. זאת אומרת, טומאת הנידה, והוא היה צדיק ושומר על קדושה, לא יכול לנגוע במאכל הזה. אז הוא אמר, הלך לאשתו, את לא מתביישת? גדול הדור נמצא פה, כזה צדיק, ואת מגישה מאכל בזמן כזה. אמרה לו, אני, חס ושלום, אני טהורה. אמר, אם הרב אמר, הלכה ובדקה את עצמה, מצא שהיא נטמעה. שהקדושה כל כך הייתה בהם, שאפילו היא לא ידעה מה המצב שלה. או שפעם אחת, אישה אחת שדיברה על הרבי יעקב, ואמרה חס ושלום, כביכול אוכל חלילה כמו כלב, היא נהפכה לכלב. אנחנו שם. אנחנו נמצאים במדרגות האלה? לא. אנחנו נמצאים בעולם היום שכולו מדבר כוח, שכולו מדבר התעלות ברמה הגשמית. אז בן אדם צריך לפתוח את העיניים ולהגיד, ריבונו של עולם, אם בכל הדברים האלה
אני מצליח להתפלל, אני מצליח לקיים מצוות, אני מצליח לעשות משהו. אז אשרינו, צריך לרקוד בשביל זה, צריך לשמוח בשביל זה. זה אמר לו סטייפלר. אבל יש דברים שאתה עושה, יש דברים שאתה מנצח. בכוח הזה צריך ללכת. ולא להסתכל מה אני לא בסדר, ואז ממילא אני הולך ויורד ויורד ויורד. לכן השם יתברך נתן לנו ברוך השם את הכוח הזה שיש בנו לעלות ולהתעלות. וזה אדם צריך להגיד לעצמו. איזה כוח זה? שהאדם צריך להגיד תמיד לעצמו אשרי. ברוך השם, ברוך אלוהינו, שבראנו לכבודו. כשמגיעים לפסוקים כאלה, שם יותר לנגן, יותר להודות לבורא עולם. יותר להודות לבורא עולם. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים. ונתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ואף על פי שאנחנו רואים שאנחנו נכשלים, נחזור ונתפלל עוד הפעם. אבל מתוך הכרה ברורה, אנחנו נמצאים היום בעולם שכולו שדה מוקשים. אין מה לעשות, זה המציאות. ואנחנו צריכים ללכת לאט לאט. אדם היום הולך למרכז קניות, צריך להביא אוכל לבית. מה זה? לא כמו שהיה. פעם הולכים למכולת, מביאים את הלחם, מביאים חלב. היום אתה הולך למרכז קניות, אתה יכול לקנות קנייה לבית ולחזור עם אלפים של עבירות. אז מה נעשה ריבונו של עולם? אתה הולך היום לבנק, הולך רק לסדר איזה סידור, אתה יכול לחטוא בלי סוף. אז בן אדם אחר כך הולך פותח ספרים. כתוב בספרים הקדושים, אם אדם מסתכל אפילו באצבע הקטנה של אישה, ונתכוון ליהנות, לא ינקה מדינה של גיהנום. ואפילו יש בו תורה, מצוות ומעשים טובים כמו משה רבנו. וואי, בן אדם נכנס לייאוש. גמרא אחרת אומרת, תסתכל על יד או עקב של אישה והתכוון ליהנות, אינו בין העולם הבא. עוד יותר מתייאש. אומר, אני באתי את העולם הבא, הלך עליי. אחד אחר פותח את הזוהר, אומר, זה שחלילה חלילה לא שמר את בריתו, אין לו עולם הבא. אומר, בכלל עכשיו יצאתי מהתמונה לגמרי. כמו שפעם אחד אמר לי, אני לא מתפלל היום מנחה. טוב, למה אתה לא רוצה להתפלל מנחה? אומר, אני כעסתי בבית, כעס כזה, כמו משוגע, וכתוב כל מי שכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו, ואני יודע שעכשיו אני שנוי לפני בורא עולם. הזוהר אומר שמי שכועס, הנשמה שלו מסתלקת ל40 יום, אשריך. כל הפלפולים של התורה עכשיו בשביל מה שהבעל דבר להביא אותו, שהוא לא יתפלל תפילת מנחה. עכשיו אני רשע. אחד אחר לא רוצה לקום לשחרית בשבת. למה? אתמול רב עם אשתו על השולחן. ככה אנחנו נצליח להתקדם? ההפך הוא הנכון. נתנו על זה פעם דרך משל, רבותיי היקרים. בזירה, כמו זירת אגרוף. באים שניים, וכל אחד נחוש בדעתו, אחרי סדרת אימונים, ואחרי עבודה מפרכת, להגיע על התואר האלוף. הוא בא לזירה, כולו חדור אמונה, שהוא הולך לנצח את היריב שלו. לפעמים היריב הוא לא אדם פשוט, היריב כבר יש לו תעודה או 2 או 3, הוא אלוף העולם. זה שבא, הטוען לכתר, הוא צריך לדעת שהיריב שלו הוא קשה מאוד, אבל הוא נלחם. והוא יקבל מכה, אבל הוא יחזיר מכה. והוא יקבל עוד מכה, הוא יחזיר עוד מכה. ואם חלילה הוא יפיל אותו, אז הוא יצטרך לקום. הוא יצטרך לקום. אם הוא לא קם, הוא מפסיד. ובזה נגמר הסיפור שלו. באותו רגע שהוא לא קם, בזה נגמר הסיפור שלו. אז הוא מבין שהוא חייב לקום. בדיוק רבותינו היקרים, זה עבודת השם, היצר רע נגדנו. הוא מנסה להנחית אותנו, ויש לו הרבה כלים היום. הוא מנסה, אם זה שמירת העיניים, אם זה הברית, ואם זה כעס, ואם זה בבית בשלום הבית, ואם זה בביטול תורה, ואם זה לשון הרע, ואם זה במראות כאלה ואחרות. בקיצור, יש לו היום טונות של טונות להביא אותנו, כמו שאומרים חז"ל, על הפנים. ואז הוא מרוויח. אומר, אתה רואה? אתה לא שווה כלום, אתה אפס אתה. כל הזקן שלך, וכל התורה שלך, ואתה כולך סטרא אחרא, ואז בן אדם עוד יותר בכלל נופל למטה. אז אין לו כוח ללמוד, אין לו חשק לעשות כלום. אומר, אתה יודע מה, היום אין לי חשק לכלום. אני אפילו תהילים אין לי כוח לקרוא, אני אקרא סיפורי צדיקים. קורא סיפורי צדיקים, רואה כמה הם היו צדיקים, אומר, וואו, אני עוד יותר סטרא אחרא, אני עוד יותר קליפה, ועוד יותר נופל, ואז בן אדם לא מחזיק מעצמו כלום, ורק הולך ונושר. רבותיי, אדם צריך לתפוס את זה. יש דימוי עצמי שלילי, בכל המובנים בחיים, ויש דימוי עצמי חיובי. אם אדם לא ייתן לעצמו כוח, אם אדם לא ייתן לעצמו עידוד ממה שהוא עושה, אוי ואבוי, הוא לא יכול להתקדם לשום מקום, הוא יכול רק לרדת. למה פעמים רבות אנחנו אומרים להורים, צריך לתת לילד דימוי עצמי חיובי. זה שתגיד לילד שהוא לא מוצלח והוא לא מוצלח, וחס ושלום תקנה אותו בכינויים, הילד יכול להגיע למצב מרוב השפלות, עד שהוא יאמין במה שאתה אומר לו, וזה מה שהוא יהיה. אותו דבר אומרים חז"ל, אישה, למה כתוב חכמת נשים בנתה ביתה? ואיוולת וידעה תאכסנה.
חז"ל אומרים, אישה יש לה כוח לעשות את בעלה מאפס אליהו הנביא. ואישה יש לה כוח לקחת את בעלה מאליהו הנביא לעשות אותו אפס. למה? כי אם מעודדים בן אדם, אומרים לו, אשריך בעלי, איזה תפילה היום, כמו לילד. ואשריך שלחת לשיעור תורה, ויש לה התעניינות במעשים הטובים שלו, ולא רק לנבור לו בדברים הרעים. יעצלן, לא קמת להתפלל, יעצלן, תראה איך אתה מברך. אתה זה, חברים שלך כבר התקדמו, אתה כל הזמן מאחורה. כל הזמן מנחיתה אותו למטה, מראה לו כמה הוא אפס, לשום מקום הוא לא ירצה להגיע, הוא יגיע רק למקום של אפס. אבל אם בן אדם מרומם, אם בן אדם מראה לשני את ההצלחות שלו, אז הוא מצליח לעלות למעלה. זה בדיוק השיעור. הבעל דבר אלוף להנחית אותנו למטה. יש מושג, לצערנו בעולם החיצוני, רוצח אותו, וגם אחרי זה בא להספיד. הוא הרג את הפלוני הזה, שכולם יושבים 7 או 4 מהאלה שבאים לנחם. אתה רצחת, ואתה גם בא להספיד. זה הבעל דבר. הבעל דבר מגרה אותנו לצאת לעבירה. מגרה אותנו לצאת מהמקום של הקדושה והטהרה. מראה לנו לכאורה את השחרות שבתורה, את השחרות שבמצוות, ואז בן אדם מתפתה לו, יוצא לעבירה. אחרי שיצא לעבירה, הוא בא אליו עם כל התורה, להראות לו איזה בעל חטא. אז תחליט, יא רשע מרושע. אתה באת, אמרת לי, עזוב אותך מללמוד תורה. עזוב אותך מהשחורים. עזוב אותך מכל המצוות. עזוב אותך מזה, תראה איזה עצוב אתה. אתה חייב לראות איזה סרט, אתה חייב טלוויזיה, אתה חייב שיהיה לך אייפון, אתה חייב קצת מסיבות. תראה איך אתה נראה, מסכן. שמו לך קרחת, שמו לך 2 פאות. הכניסו אותך לבית מדרש, יא אומלל, צא החוצה. שכנעת אותי חודשים. חודשים אתה יושב עליי מקונן בתוכי להוציא אותי מהקדושה. להביא אותי לעולם המסכן הזה של עולם החומריות. עכשיו שהבאת אותי לעולם החומריות, אתה אומר לי, תראה, אתה על הפנים, אתה רשע. אז מה אתה רוצה ממני? ובאמת זה ככה קורה. אנשים שעזבו את ערך התורה, במשפטים האלה אמרו לי, הרב, שיחק אותה. הבעל דבר שיחק אותה. הצליח להביא אותי למשחק שלו, ועשה ממני ליצן. בהתחלה הראה לי את המקום שאני נמצא הכי לא טוב, ואחרי שהביא אותי למקום שהוא רצה שם, כל היום הוא מנחית אותי למטה, וכבר אין לי כוח לקום. כמו שאומר דוד המלך, עצמו משערות ראשי וליבי עזבני, רצה השם להצילני. ברגע שבן אדם עושה עבירה זה כמו שערה, שערה זה דבר דק, בקלות אתה קורע אותה. אבל עוד שערה, ועוד שערה, ועוד שערה, זה נהיה צמא. צמא אתה לא יכול לקרוע. עצמו משערות ראשי. כבר בן אדם אחרי זה נאבד. אז אם לא אדם יתעורר לפני, אם אדם לא יסתכל לפני, אתה יוצא מבית כנסת שחרית, תן לעצמך כוח. תן משפט, אשרנו. מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה ירושתנו. אשרנו כשאנחנו משכימים ומעריבים, אתם יודעים מה זה? בן אדם היה מבין את זה, היה מתעודד. אבל כשבן אדם מסתכל אומר, מה עשיתי? התפללתי רק שחרית. אנשים באים אליי, אנשים טובים. הרב, אני רוצה להיות אברך, נמאס לי, אני על הפנים, אני בעל בית, אני עובד. אני אומר לאנשים, תגידו לי, מה, אדם שעובד ומתפרנס ולומד שעה תורה ביום, אז הוא פושע? יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. אנחנו מזלזלים? אתה יודע מה זה להביא פרנסה בכבוד לבית? לכלכל את צורכי ביתך? אז אתה לא יכול להיות בדרגות האמונה שבשמיים. וגם מי אמר לך שכל אלה שיושבים הם כאלה מאמינים וכאלה מצליחנים? זה גם אחד מהשקרים של הבעל דבר. מי אמר? אם כל בן אדם שחוזר בתשובה, אמרו לו, שב בכולל. ומאיפה נביא פרנסה? יש בורא עולם. למה, מה אתה חושב? שכל אחד בדרגה? הרי הגמרא מספרת לנו מחלוקת יש בין רבי שמעון בר יוחאי לרבי ישמעאל. רבי שמעון אומר, אדם יעסוק כל הזמן בעבודת השם. מאיפה יאכל, מאיפה ישתה? יפתח על בורא עולם. ורבי ישמעאל אומר, לא, צריך גם זה וגם זה, דרך ארץ. צריך גם תעבוד וגם תלמד. ואומרת הגמרא ומעידה, הרבה עשו כרבי שמעון ולא עלתה בידם. כרבי ישמעאל ועלתה בידם. מה אנחנו יכולים כולנו להיות רבי שמעון בר יוחאי? להיות במערה ואשתך תגיד מאיפה אוכל, תגיד לה מהשם. הילדים, אבא מעיל חורף מהשם, זה רוצה מגפיים מהשם, והוא רוצה מטריה מהשם. מה? כולנו יכולים להיות רבי שמעון? לא. אדרבה. אז אם אתה עובד, ואמרנו, אדם עובד 8 שעות למשל, שזה סדר העבודה וכיוצא בזה, ולא מרבה לחפש הון, יש לו את הסדר שלו ויש לו שיעורי תורה שלו, הוא צדיק. תסתכל על הדברים הטובים. גם אם כעסת בבית, יש תשובה, לכל דבר רבותיי יש תשובה. בורא עולם נתן לנו תמיד אפשרות לעשות תשובה. אז גם אם אתה קם מאיפה שתקום, אנחנו אומרים כל בוקר, אל תשמחי או יפתי לי כי נפלתי קמתי. כי אשב בחושך, השם אור לי. מסבירים את זה רבותינו, מה זה כי נפלתי קמתי?
תגיד נפלתי, ואחר כך קמתי. למה נפלתי? קמתי. כל זמן שאתה עוד בנפילה, השתבח שמו לעוד, עדיין אתה כבר בקימה. יהודי יכול תוך כדי נפילה, הרהורי תשובה כבר מעלים אותו. הוא לא מגיע לרצפה. למה? כי גם בחושך הכי גדול, השם הוא אור שלנו. זה האדם צריך להסתכל. אז אדם, אם היו ככה בני אדם מתבוננים, אז באמת אנשים לא היו נושרים, היו הולכים ומתקדמים, היו אוהבים יותר את דרך התורה, אוהבים את המצוות. פעם סיפרנו פה בבית כנסת הקודם שהיינו נותנים שיעור, דיברנו דברי מוסר קצת חזקים. אז קם איזה יהודי, השם ישמור אותו, והתחיל לצעוק לי באמצע השיעור, מה כבוד הרב חושב? אנחנו רבי שמעון בר יוחאי, מה אנחנו רבי מאיר בעל הנס? אז אמרתי אחרי זה ככה לקראת סוף השיעור, אמרתי להם, חבר'ה, אחרי זה שאני יוצא לרכב, יש לי שם שתי כנפיים. אני מלביש אחת על יד ימין ואחת על יד שמאל ואני עולה איתם לשמיים. למה? מי שנותן לכם שיעור הוא מלאך. זה נראה לכם הגיוני? אתם חושבים שאני לא עובר את אותם הניסיונות? אלה שיבואו ויגידו לכם בדיבורים מלמעלה ורק ייתנו לכם על הראש ולא יגידו לכם שהם כמוכם, אני לא רוצה להגזים, אבל הם בעלי עבירה יותר ממכם. ושיהיה מי שיהיה. אין דבר כזה בדור הזה שאין לנו ניסיונות. אנחנו כולנו באותו המקום. רק יש אחד מתגבר יותר, יש אחד מתגבר פחות. יש אחד שהמקום שלו בניסיון הוא יותר גדול. לכן אמרו חז"ל, אל תדין את חברך עד שלא תגיע למקומו. אתה כמוהו בניסיון. יכול להיות שאתה כבוד הרב, אישה טובה, ילדים טובים, פרנסה טובה, הכל בסדר. הבן אדם הזה או גרוש, או רווק, או אשתו עושה לו צרות, אני לא יודע מה, אז הוא מגיע לחטאים המסכן בגלל המצב שלו. אז אתה במצב שלו, שאתה דן אותו? מה אתה בא שופך עליו קיתונות של ביקורת? אתה, כשתהיה במצב שלו, אז תבין אותו. אבל אם היית אומר לבורא עולם, ריבונו של עולם, תודה רבה שאני לא במצב הזה, או תודה רבה שאני לא חוטא, אז היית מבין שהכל זה רק סייעתא דשמיא. אז היית רואה את הדברים בצורה אחרת. ככה בדיוק המצב שלנו. אם אנחנו נסתכל נכון, ונבין שאנחנו נמצאים בניסיונות קשים ביותר. ניסיונות קשים, לא סתם כתוב פה. מעשה קטן שלנו שווה מדורות ראשונים, אז בן אדם יגיד, רגע, אני לא מבין. הרי בדורות ראשונים, את מה שאנחנו חווים היום לא היה. היה עולם שכולו קודש. היה עולם של גילוי. היה עולם שראינו עוד מצדיקים בדורות האחרונים, 200 שנה האחרונות, 300 שנה, אנחנו שומעים סיפורים מבהילים. איך אנשים קיבלו תשובות מן השמיים. איזה קדושי ארץ, איזה חסידות, איזה פרישות, איזה דברים מבהילים. ואיפה הכל נעלם? הרי אנחנו הולכים ורואים שרק הצדיקים הולכים ומתמעטים מאיתנו. ומה אנחנו עוד יותר מזה רואים? שאנשים לכאורה שנחשבים לכאורה גדולים, רק הולכים ושומעים דברים לא טובים. אז מה נעשה? על זה באו חז"ל ואמרו, בדור האחרון ואין לנו להישען, אלא על אבינו שבשמיים. ואומר, כותב הרב רטה, שכל יהודי ויהודי יש לו זכות להגיע עד כיסא הכבוד. ושבת עד השם אלוקיך. אדם יכול לצעוק באמיתות לבבו, אבל באמת, השם תעזור. תן לי סייעתא דשמיא. אני רוצה להתקרב אליך. לפעמים הניסיונות של הבן אדם הם רק לטובתו. סיפרתי אצלנו בכולל על אחד הבחורים, חוזר בתשובה, בעל משפחה. ראיתי אותו נגיד ראשון שני, לפני הרבה זמן זה היה שבור, כולו ממש בדיכאון. אמרתי לו, מה קרה? אומר, אל תשאל כבוד הרב, תשבר לי, אין לי כבר כוח לא לתשובה ולא לבית. בקיצור, מה קרה? אומר לי, תראה, יום שבת קודש, תראו איזה סיפור קלאסי מהחיים. קמתי ב4 בבוקר, הלכתי להרים, שבתי לדבר עם הבורא עולם. אחרי זה הלכתי, למדתי, קראתי זוהר, קראתי תהילים, קראתי פרשת שבוע, אחרי זה הלכתי למקווה, אחרי זה הלכתי, התפללתי בעין החמה, אחרי התפילה ישבתי עוד, קראתי תיקון הכללי, וכולי אש, שלוות יא, הרגשתי שאני מלאך השם צבקות. הרגשתי שכולי קודש קודשים. אומר, נכנסתי לבית, אחרי תפילת שחרית, רוצה לשבת שולחן שבת, אומר, פתאום הבלגן, אשתי לא הכינה, הילדים לא קמו, זה קם. אומר, והתחיל להיכנס בשיגעון וסטרה אחרה, אומר, התחלתי להשתגע בבית, אומר, פתאום נהייתי מלאך חבלה. אומר, נמאס לי, חשבתי שאני צדיק ואני זה. אמרתי לו, זה ניסיון שנתנו לך, זה מתנה מן השמיים. למה? כי אם היית נשאר בדעה שאתה צדיק, אז לצערנו הרב, היית יכול להיות בבא אחרי יומיים. לפעמים נותנים לבן אדם ניסיון, להגיד לו, תשמע, אתה אולי נכון, עשית דברים טובים, אבל אל תחשוב שב5 דקות, או בשעתיים, או במקווה אחד, אתה כבר יכול להיות אחד מגדולי ארץ. לא, אתה עדיין בתוכך, יש הרבה משוגעים קטנים שנמצאים בך. אתה עדיין בפנים, יש בך עוד כעסים, ויש בך עוד כל מיני התנהגויות כאלה ואחרות. מה לעשות? אז מזכירים לך שתתעורר ותבקש תשובה מהקדוש ברוך הוא, שתשתדל עוד יותר.
ואז תלמד מהניסיונות איך להתקרב לבורא עולם. אז לא מתייאשים מכל דבר, גם אם הבעל דבר בא והוריד אותך לרצפה. אז כמו בזירה, תרים את הראש. אסור לך להפסיד. אנחנו ממשיכים ללכת קדימה. רבותיי, זה אחד לאחד. זה לא עכשיו רק סיפור או זה שיעור מוסר בעלמא. זה אחד לאחד, זה המצב שלנו היום. לכן אנשים נכנסים לייאוש. לא רואים הצלחות. מי אמר שצריך להצליח? אנחנו באנו לעולם לקחת הצלחות, לא? אנחנו באנו לעבוד את הקדוש ברוך הוא עד כמה שבורא עולם יעזור לנו בעזרת השם. חז"ל אמרו הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, אנחנו צריכים לעשות השתדלות. אנחנו משתדלים, אנחנו מתקרבים. אם אדם מסתכל אחורנית, איך פעם אמרתי למישהו, אמר לי כבוד הרב, אתם יודעים כל הזמן את המילים על הפנים, אני ואני. אמרתי לו תסתכל אחורה, ברוך השם טהרת משפחה, ברוך השם שבת קודש, ברוך השם תפילין, וכמה קרטויות, וכמה עונשים, וכמה דברים טובים היום אתה עושה כנגד. פתאום האדם מסתכל ואומר, וואלה, הרב צודק. תראה כמה באמת הייתי, איפה הייתי, אבל הבעל דבר לא מראה את זה. אומר לך, תראה מה אתה עושה עכשיו, והוא לא מזכיר לך רק לאיפה אתה הולך. אז היום יכול להיות שאתה עושה עבירות 1, 2, 3, 4, 5, אבל כשתחזור אחורה אתה תעשה 1, 2, 50, 70, 100, 200, 1,000, ואחר כך מי יציל אותך? נגמר. לא כל יום מקבלים זכות. לא כל יום, רבותיי, שנה ופרש קשה מכולם, אדם שהיה בדרך השם, אפילו עבד השם, והייתה לו קבלה מסוימת, הייתה לו סוג של קבלה, קיבל על עצמו. ואחרי זה לאט לאט הוא פרש ממנה, הוא לא הצליח לקחת אותה בקלות, היא בורחת ממנו. היה לו דרך שהוא קיבל, אדם אחד קיבל על עצמו הנהגה מסוימת, ובאיזושהי דרך בסוף הוא עזב אותה. והוא רוצה אחרי זה לקבל אותה חזרה, כמעט בלתי אפשרי. לא מקבלים את זה בקלות, לעבוד את בורא עולם זה לא משהו סתם בעלמא. איך אמר פעם, אני מתפלל לשם, שייתן לי להיות ירא שמיים, שייתן לי להיות צדיק, שיהיה לי שלום בית. בסוף בן אדם מתפוצץ, רואה שהוא לא מקבל את זה, קשה לו, אז הוא אומר לבורא עולם, מה אתה רוצה, מה ביקשתי? מרצדס. מרצדס בשביל בורא עולם זה הרבה יותר קל לתת לך מאשר להיות צדיק. מה אתה? מה זה מה ביקשתי? אתה מבקש את הכל, אתה מבקש עולם הבא. אתה מבקש להיות בן העולם הבא. למה? אתה רוצה להיות תמים, אתה רוצה להיות צדיק, אתה רוצה להיות בעל טוב, אתה רוצה להיות אבא טוב, אתה רוצה להיות מתפלל טוב, אתה רוצה להיות בן העולם הבא. עולם הבא לא קונים בקלות. עולם הבא קונים אחר יגיעה ועמל. אבל בגלל שיש לנו היום קשיים, הבורא העולם יודע, מתחשב בנו. הגענו לדור לא פשוט. אז עם כל הקשיים אתה קם בבוקר, צריך לתפוע לך על השכם. עם כל הקשיים אתה רוצה ללמוד תורה, אבל אדם צריך להבין את זה. ועל זה אנחנו חוזרים, רבותיי, גם אצל התלמידים כל הזמן. צריך שתהיה מידת אמת. אתה צריך לרצות באמת. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. שיהיה לך גרם, סנטימטר בעבודת השם, שיהיה באמת. החלטת שאתה מתפלל, פלל. אתה לא יכול להתפלל, אל תתפלל. מה אתה יכול להגיד? פסוק, תגיד פסוק. תגיד השם, אני יכול רק פסוק. מה אתה יכול לצעוק? שמע ישראל תצעק. שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד. זהו, לא יכול יותר. זה עושה נחת רוח לבורא עולם, יותר מאשר תקרא לפניו את כל הספרים של בית המדרש, ולא מתוך חשק, ולא מתוך רצון. לא סתם אמרו חז"ל. מעט בכוונה, מהרבות שלא בכוונה. זה לא שווה שאתה תיכנס לבית הכנסת ותרצה להתפלל ואתה עושה את הכל בלחץ ובעצבים ואין לך שום סיפוק ואתה, השם ישמור כמו שחז"ל אומרים, יכול אדם לקום לסליחות וכל הסליחות הוא רק מדבר. בשביל מה? לך לישון יא חביבי. אדם יכול להיות בו שענה רבה, זמן של לילה קדוש, במקום לשבת ללמוד תורה, ללכת לדבר דברי סרק. בשביל מה? לך תישן. צריך גם להיות אמיתי. אתה לא יכול רק להגיד, אני אעשה השתדלות, אבל אתה לא מסתכל ומתבונן על נקודת האמת. אם כבר החלטת, קיבלת על עצמך לקרוא תהילים. אז בהתחלה אתה היית קורא כל יום, יום ראשון את יום ראשון, יום שני את יום שני וכו', זה בממוצע יוצא כמעט 30 פרקים נגיד ליום. אז בהתחלה הלך לך יפה. פתאום אתה לא מסתדר עם זה. אתה נאבק, אתה רואה שזה הולך ומכעיס אותך, וזה מוריד אותך למקומות לא טובים. תעצור, תיקח כמה פרקים, אל תרפה לגמרי חס ושלום, אבל קח כמה פרקים שיהיה לך נוח, שתאהב את מה שאתה עושה. אותו דבר שבת קודש. צריך אדם לאהוב את מה שהוא עושה. כל דבר צריך שיהיה בו טעם. אתם יודעים איך זה נראה אחרת? ואז בן אדם, לא סתם כשיגיד אשרנו מה טוב חלקנו, יגיד אשרנו, ויהיה לו שמחה במה שהוא עושה. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, הבדילנו מן הטועים, הוא יבין טוב טוב מה שהוא אומר. אבל אם בן אדם, כמו שאמרנו פעם לאחד האברכים שלנו, יושב בבית המדרש ולומד תורה, אומר, ראית, השתבח שמו, ראית, ההוא, החבר ההוא, הביא הונדה, החבר ההוא, הביא טויוטה, החבר ההוא. אז אתה פה בתוך בית מדרש, ואיפה העיניים שלך על ההצלחות של האחרים? זאת אומרת שאתה לא אוהב את מה שאתה עושה, ואתה לא מעריך את מה שאתה עושה. אז אולי מלכתחילה, מה היית צריך לעשות?
לעבוד, להביא פרנסה בעזרת השם, וגם ללמוד תורה, והיה לך סיפוק מזה ומזה. אבל הסיבה שאנחנו עושים לפעמים דברים מעבר ליכולות, או אנחנו תולים את עצמנו בתקוות של שקר, צריך גם מידת האמת, אדם צריך להכיר את המקום שהוא נמצא. ואם אדם עובד את בורא העולם באמת, ולו במעט, ואף על פי כן נכשל, אין הכי נמה, אז לא מתייאשים. אז מסתכלים על המעט שבמעט שבמעט שבמעט. ואז אומרים להם בורא העולם, זה מה אני מסוגל. פעם סיפרנו פה משל, וזה כל כך רבותיי אמיתי, וכל כך אנחנו זקוקים למשל הזה. היה איזה מלך שביקש מקבוצת אנשים שישתלו לו איזה שתיל יפה. כל אחד יבחר לו את השתיל שלו. ובאמת, מיד קמו קבוצת אנשים, נכנסו לשדה, כל אחד הביא את הסוג צמח שהוא בחר, ומשקיעים, וכל יום עודרים מסביב, ושרים לו שירה, ושומרים עליו, כי המלך יבוא, יראה את התוצאות, ובהתאם יקבלו את המתנה שמגיעה להם. חלפו להם כמה חודשים, והנה המלך מגיע לשדה, עם כל הפמליה, וחולפים. אחד הצמח שלו הגיע לגובה של מטר, ואיזה פרחים יפים, והשני חצי מטר, והשלישי 90 סנטימטר. בקיצור, כולם מתגאים, והמלך נהנה ונהנה, עד שהוא מגיע לקראת הסוף, הוא רואה איזה אחד, שיש לו איזה צמח בקושי בגודל של 2 סנטימטר. והבן אדם ממשיך לעדור מסביב, והבן אדם שר לו שירים, ומסתכל עליו המלך, וכמובן אתם יודעים, כולם מתגאים בפרחים הכי יפים. כולם מתגאים בכל הצמחייה שלהם, וזה מסכן מה יגיד למלך, הבאתי לך 2 סנטימטר, אבל עשיתי השתדלות. קח אותו המלך, נשק אותו, והתחיל לתת לו מתנות, והשאר נתן להם ככה פרסי עידוד. היו שם כל החכמים, ולא הבינו מה זה, מה המלך עושה בכלל. אמרו לו, כבוד המלך, תראה, הוא מטר, זה 90 סנטימטר, זה פרח סגול, זה פרח ורוד, זה 2 סנטימטר. מה יביא לך? בקושי כלום, ואתה נותן לו את כל המתנות. רבותיי, אמר להם המלך, זה שיש לו פרח של מטר, וזה שיש לו של 90, וזה של 70, ופרחים אדומים וסגולים, יש לו סיפוק. הוא רואה שיש לו הצלחה, אז הוא ודאי ממשיך לעדור, וממשיך להשקות, וממשיך לשיר לו שירה. אבל שבן אדם כמה חודשים יעבוד על צמח של 2 סנטימטר, וישיר לו, וישיר לו, וישיר לו, ואין לו שום הצלחה לכאורה, בן אדם כזה שאין לו ייאוש, מגיע לו את כל המתנות. אין ייאוש בעולם. אנחנו לא מחפשים הצלחות. אדם לפעמים מסתכל, אומר, תראה חברים שלי שהיו איתי בישיבה, תראה איזה צדיקים, תראה את ההוא, ואני איפה נשארתי? איפה נשארת? עם פרח של 2 סנטימטר. פרח של 2 סנטימטר, תמשיך, זה הגדלות של הבן אדם. לא מחפשים הצלחות, מחפשים התמדה. אדם, כך כותב רבי נחמן, והאדם צריך עקשנות גדולה בעבודת השם. אסור להרפות. אסור להרפות. אמרנו את זה בשיעור הקודם, גם בזה נסיים רבותיי. תדמיינו לכם שספינה מטלטלת בלב ים, עומדת להתפרק, כבר הגלים מנפצים אותה, ואנשים כבר נופלים למים. אבל בן אדם תפס לו רק חתיכת קרש, פשוטה, ואוחז אותה בחוזקה. לטבוע הוא לא יטבע, הוא יבלע מים, הוא ירד, הוא יעלה, גלים יטלטלו אותו, גלים יורידו אותו, יעבור הרבה איסורים. אבל הוא לא יטבע. למה? הוא אוחז בחתיכת העץ, היא מצוף בשבילו, היא קרש הצלה. ככה התקווה שלנו היום. למרות כל הקשיים, למרות שערנון, למרות שכתוב בזוהר מי שכועס מסתלק את הנשמה, למרות שעל פגם הברית לכאורה אין לו, הוא לא בין העולם הבא, ולמרות שאני יודע על מרות אסורות, ולמרות על לשון הרע, השם ישמור מה שכתוב נכון, דברים קשים. אבל הקדוש ברוך הוא ידין אותנו, לפי המצב העגום הזה, ודאי שלא. אין שום ספק. אבל הוא כן הסתכל, וכן הוא התבונן מלמעלה. הקדוש ברוך הוא מסתכל לראות, היש משכיל דורש את אלוקים. אומר, יש מישהו למטה שרוצה אותי? איך? יקראו באמת, תעשה את המעט, אבל תתקדם איתו. עוד טיפה, לא רצים לשום מקום. ברגע שבן אדם עושה את זה, יש לו את הקרש שהוא אוחז בו. יש לו את הטיפה הזאת שהוא הולך איתה. אז נפלת. אל תשמחו יבטילי. למה? כי נפלתי, קמתי בעזרת השם. השם ייתן לנו את הכוח הזה בעזרת השם, להמשיך ולהתמודד מול כל הקשיים האלה. ושנזכה כבר באמת, כל הזמן מתפללים, מבקשים, שיבוא כבר משיח צדקנו. ואמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים, ומי מתאר אתכם אביכם שבשמיים. הקדוש ברוך הוא עתיד לעשות עלינו מים טהורים ולתאר אותנו בעזרת השם, ולהוציא אותנו מכל הטומאות. במהרה בימינו אמן כן יהי רצון. רבי חנניה בן עקשיא
بعدا